באנו להתרחץ באסי? אין כניסה לקיבוץ. למה? ככה זה הוראות שאני מטבלת. אין אפשרות להיכנס. אחד הנחלים הכי יפים בארץ, אני חייב, רוצה לראות אותו. אתה לא חייב שום דבר כי אין כניסה בקיבוץ. אתה יכול לצלם אותי מהיום עד מקרותיים. בבקשה, אתה רוצה שאני אתקשר למשטרה? אני מתקשרת. אני רק רוצה להתרחץ בנחל שעה ולצאת. טוב, אין כניסה, פרסה בבקשה. הקיבוצניקים של ניר דוד לא מרשים לנו להיכנס לקיבוץ כדי להתרחץ בנחל האסי. על הפעם וחמתם אנחנו ניכנס לנחל ונהנה שם, נכון? עליי אסף, אנחנו ניכנס דרך המים ניכנס. הקיבוצניקים לא רוצים שנראה את האסי, אבל אני אראה לך את האסי, אל תדאגי, את טובה. וואי, אני מרגיש כמו בקומנדו הימי. עכשיו אנחנו בעצם סוחרים חצי שעה בערך. חצי שעה, אמרתי לצלם 10 דקות. אסי, אנחנו באים. סיימנו את השלב הראשון במסע לאסי. המים נעימים. עוד כמה זמן נשאר? אנחנו נעבור את העץ הזה, אבל אנחנו גם נראה את הקיבוץ. יאללה, בוא. רוצים לעלות בנחל, וזה מאוד קשה, יש פה המון בוץ, תובעני, סלעים. מזל שהחברה שלי פה איתי להגן עליי. יש פה חבר קיבוץ שמדווח עלינו, מקווה שהמשטרה לא תגיע. פשוט להגיע לאסי אם אתה לא קיבוצניק. עשינו את זה, אנחנו עכשיו באסי, בתוך קיבוץ ניר דוד, עברנו את החומות, עברנו את האפליה. שימו לב איזה מדהים. יש פה קיבוצניק עצבני שמצלם אותנו. מה עבודה אחת קרן, אה? צחקת עליי, אמרת שזה לא מתאים. וואו, ריח של תאנים, איזה ריח נעים יש פה, המקום הזה פשוט מדהים. חיים הטובים. השאלה, איך עוברים לי פה? איך עוברים לי פה? בחזור זה הכי קל, אתה פשוט יושב וסלבט על המזרון ים ופשוט שק עם הזרם. מפתיח? מפתיח. La pena ahora tú